הפודקאסט של משה פבריקנט. אנחנו על שחר סויקיס, והיה לך איתו מין סוג של חיכוך כלשהו. מה היה לך איתו בכללי? זה היה עם כל זה שהיה עם גיא טבעי, הוא בעיקרון אמר לי להתאבד, ואני לקחתי את זה מאוד קשה משום. הוא אמר לך ללכת לישון על האף, אני זוכר, זה משפט שאני לא אשכח בחיים שלי, אחי. גם, כן, אבל אתה יודע, זו מילה יפה לי להתאבד. כן, אבל לא הוצאת חולצה על זה או משהו? הוצאתי על זה, הוצאתי על בטול בקטע מפחיד כובע. וואי, זה גאוני, זה כמו שליפי עשה באותה תקופה שקראו לו רפטייל, והוא הוציא על זה מלא מרץ', ותכלס זה מה שהפך אותו למישהו, אבל בכללי, מה היה לך עם סויקיס? אמרת שהוא אמר להתאבד בצורה. לא, יצאתי, אתה יודע, בסרטון הזה של יוטיוב ישראל, אז גם דיברתי עליו, הוא מאוד לא אהב את זה. שחר סויקיס בכללי באותה תקופה, אני יודע שאני כאילו, הנקודות שלי לא היו משהו, אבל שחר סויקיס היה עזוי באותה תקופה, אוקיי? הסרטון של מה נראה לך בפרודיה זה, זה משהו שמופיע לי בחלומות עד היום, אני לא רוצה לדבר על זה. מור, אתה זוכר את זה? אני זוכר את מה נראה לך בכלל, הייתי חלק מצילומים של אחד מהם. אבל אחי, שהוא עשה פאקינג טוורק, אני לא רוצה לראות אחרה הזה. אחי, אתה סתם מקנה כי הוא עושה קולאב עם קופיקו. ברור לכולם שאני מקנה. עשה קולאב עם קופיקו? אחי, עושה סרטון עם קופיקו, אורגינל קופיקו. מה נראה לך מקופיקו? לא אכפת, אני מכיר את הבחורה מקופיקו. לא, אני לא יודע איפה היא גרה, אני מכיר אותה ברמה שכאילו, פעם אחת פגשתי אותה, ותקשיב, אם יש מישהי נורמלית, מכל הסדרה שם הזאת היא. אז מה רצית להגיד? שפשוט רבנו וזה, ובשלב מסוים הבנתי שלריב איתו זה די לטחון מים, אז הפסקתי עם זה, אבל אז גם אני הבנתי שאני טעיתי בהרבה מאוד דברים שאמרתי, אז כבר די דיברנו מאז, ואתה יודע, השארנו דברים. אני והוא ממש סבבו עכשיו. רגע, דיברתם לאחרונה? לא לאחרונה, אבל לפני שנה כזה. אתה יודע, אני הצטערתי על הסרטון, והצטערתי על כל מה שאני עשיתי לו בסדר. בגלל זה גם אמרתי בערך מזה בצ'אט מקודם, כאילו, אני מסכים עם זה שיצאת על טינק, פחות על האנשים שיצאת עליהם. כי גם נגיד על גיא טיווי, אני יודע דברים שאנשים אחרים לא יודעים, אני מדבר איתך ברמה של כמעט 100%, אפילו חברים הכי קרובים שלא יודעים עליו. כמעט משהו אחד ספציפי שאני יודע עליו. אחי, גם לי יש משהו, אחרי שאני אסיים את הפודקאסט, אני אגיד לך, כי יש מצב שאני ואתה מדברים על אותו דבר. אבל שמע, הבן אדם מסוכן, אוקיי? מה זאת אומרת מסוכן? אתה תבין את שאני אספר לך. אוקיי. סוגר את הדלת. שגיא טיבי לא יבוא ויתקוף אותו. שגיא טיבי לא ישלח את הסקואד. את הסקואד? זה לא הבן אדם שאתה צריך לפחד ממנו. לא יודע אם זה ביוטיוב ישראל, אלא בכללי, כאילו בתעשיית הבידור. בוא נגיד לך, בתעשיית הבידור שהיא לא רק ביוטיוב ישראל, אלא גם קשורה בצורה כזאת או אחרת, אתה לא מבין מה קורה. ברמה של יש קרטל סמים. ברור לי. לא, יש קרטל, כאילו, יש מישהו שכאילו, כמה אנשים שמאחורי התעשיית הבידור שמוכרים כאילו סמים קשים. אבל זה ברור, כי תעשייה של בידור סמים זה כאילו... זה, משה, אתה זוכר שדיברתי עם אתה שאני לא זוכר אם זה היה שם או במקום אחר, כאילו, העניין הזה שכאילו, לא יודע, השטג יש לי סיי, אבל מאחורי הקלעים... לא, לא דיברת איתי על זה דווקא. אחי, על זין שאדיר מילר לא... לא, לא אדיר מילר, סליחה, על זין ששחר חסון לא מסניף איזה שורה לפני כל הופעה. לא, הייתי בהופעה שלו, לא ראיתי את זה קורה, הייתי בהופעה שלו, ולא בהופעה, אתה יודע, של 500-700 אלף איש, אני מדבר איתך בהופעה מצומצמת של 30 איש בלחץ, בחדר. איך נסיבו אותו להופעה מצומצמת של 30 איש? אפשר לזכור אותו, אחי, זה פשוט למלא כסף. לא, לא לזכור, זה היה משהו ש, כאילו, יש להם איזשהו אזור שהוא אולפן קטן כזה, שכשהיה את הקורונה, אז היו עושים את זה, כאילו, שמה, שזה היה כאילו בצורה הזאת, וחלק מזה גם הוא רצה לעשות איזשהו שידור לארצות הברית, כאילו לקהל בדוברי אנגלית. אז הביאו אותנו. מה שכן, לא יצא לו מצחיק כל כך. במידה ואתם נהניתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט, ובמידה ואתם רוצים בכלל לראות את הפודקאסט במלואו, את הפודקאסט השלם, זה כאן. יאללה.